רגע, יובל, תציג את עצמך, היא לא מכירה. הלאה, שושי, יובל. מה, יובל מה? מורה ל... מורה לתקשורת, כל זאת. מחשיב את מחליף את נומי. אחלה. אברהם? נכנסתי. שושי, שיהיה... שתחזיר בשלום, אוהבים אותך, ואתה חסרה לנו פה בבסדר. מצדת את האינג'רד שלך. אינג'רד שלך, נביא לך לבית. אחלה, תודה. הלאה. שושי, מה נשמע? את נחסרת לנו, אנחנו מקווים שתחזרי לנו מהר. שאלה חופשה נעימה, חופשת פסח נעימה, תארגרי כוחות ותחזרי לנו כמה שיותר מהר. אחלה, דוד. שושי, שלום, מתגעגעים אלייך, נתראה בקרוב. שושי, מתגעגעים אלייך, שולחים ברכות לך ולכל המשפחה ומצפים שתבואי. מצפים שתגיע לבר מצווה. כן, אני אשלח לך גם תזכורת במייל על הבר מצווה בשמות השם. אחלה. ואוהבים אותך. שושי, בוקר טוב. אוהבים ומאוד מאוד מחכים לשלוח לחיק בית הספר ולחיק הצוות. שושי, חיבוקים ונשיקות מחכים לך. היי שושי, את ממש חסרה לנו. תודה בכל. היי שושי, את ממש ממש חסרה לנו ואני ממש מחכה שתחזרי. תצידי שאנחנו מתגעגעים ואוהבים. נעמי. שלום שושי, להתראות. אני אשמור עליך. אני אהיה איתך בקשר של מיילים, טלפונים. ארוחת בוקר של הצוות המקצועי.